סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. התרגלנו למצב שבו מצלמות אבטחה שונות מתעדות את חיינו במרחב הציבורי. האח הגדול מתעד אותנו ברמזורים, בקניונים, במשרדי ממשלה, בתחנות דלק, בבנקים, בגנים ציבוריים, היכן לא. מי ששמים יד לא פעם על התיעוד הזה הם אמצעי התקשורת שעושים שימוש תכוף בחומרים הללו, אם לצורך חדשותי ואם לצורך בידורי. אך לעתים הצדדים מתחלפים ונמצא את האח הגדול מתועד על ידי הציבור. את המהדורה הפעם נקדיש לשני אירועים כאלו. ביום שישי תועדו שני שוטרי מג"ב סמוך למערת המכפלה בחברון. האחד תופס את עדל רחמן בורקן בן ה-9 בחוזקה, והשני בועט בגבו. מיד לאחר מכן השוטרים נעלמים, הילד נס על נפשו ופעילות ביטחונית נוספת הסתיימה בהצלחה. האירוע צולם מחלון ביתו של פעיל מטעם ארגון בצלם שהחל בצילום כשהבחין שהשוטר הסתתר מאחורי קיר הבית. אלימות השוטרים זכתה מיד לגינוי מתנער. אך לא פעם עדשת המצלמה צעדה אלימות שלטונית מסוג אחר, שגם לאחר פרסומה היא לא זוכה לגינוי. לדוגמה, אלימות הננקטת בעיר תל אביב על ידי העומד בראשה, רון חולדאי. בחרנו להציג תאים מסרטון שערך שבי גטניו, אשר ליווה את הפעילות והפעילים של המחאה בניסיונותיהם להשתתף בישיבות הפתוחות של מועצת העיר. אין פה אף אחד, אין פה שום הפגנה לא חוקית, אני מבקשת להיכנס לישיבה, סליחה. אני יכולה להיכנס לישיבה? נאמר לך קודם משהו שהם עכשיו לא? מה? לא, הם לא אומרים כלום, הם לא נותנים לי להיכנס, סליחה, אתה יכול להגיד לי למה אני יכולה להיכנס? זכותי להיכנס לעירייה, לא נותנים לי כבר חודשים להיכנס בגלל שפעם אחת דרשתי מחולדאי לתת את המספר של מיטות לדרי רחוב. הוא לא היה מוכן להגיד את זה בגלל שיש רק 15 מיטות, והוא לא רצה להגיד את זה. השימוש במקום, שים את המספר 85 של... לא, אני רוצה לחזור למיטות, לא אני יכולה לחזור. גברתי, אני מזהירה אותך. לא, אני מזהירה אותך. סליחה, אני רוצה תשובה לשאלה. לא, אני מבקשת את הקומי ותצאי בבקשה. יש שאילתות, צריך תשובות. אני מבקש, יש תשובות ויש שאילתות. תראי, את לא נתרחקת, אני מבקשת אותך לצאת. אתם רוצים לעצור אותי? על זה ששאלתי אם יש מיטות? אני רוצה תשובה כמה מיטות יש. על מה זה? על השאלה כמה מיטות יש עוצרים אישה. שמים לה אזיקים. מה אזיקים עליו? גברת יעל דיין. איזה עילה, איזה עילה? גברת יעל דיין. איזה עילה? מה עילה את המעצר? שתגיד, גברת עוצרים אישה, אין לה הובעה. אז זה שישה לה כמה מיטות. בבקשה. זה על הראש. אסירת צדק. מילי, אנחנו נבוא לך. בגלל זה לא אתם להיכנס. כן? הפרעת פעם בישיבות... זה מה שמפריע לי. תגיד לזה. נכון מאוד. למה לא נותנים לו? הוא ברשימה כלשהי? צלם אותו ותבין לבד את התשובה. סליחה? למה? למה? יש חוק שאומר שאם למישהו יש נגיד חולצה של חולדאי תתפטר, הוא לא יכול להיכנס? זה חוק ייחודי של חולדאי. תגיד, יש רשימה? אני זאת שלא נותנים לה להיכנס, אני רוצה שתגיד לי למה אני לא יכולה להיכנס. עכשיו. דובר בעירייה לפנות אליו. תפנה אתה לדובר, אני לא יכולה להגיע אליו. אני היום ישבתי עם סגנית ליועץ המשפטי, והיא אמרה לי שמי שהם יודעים מראש שהולך להפריע, אותם הם לא יכניסו. עד מתי? אנחנו פנינו הן למנכ״ל העירייה והן ליועץ המשפטי של העירייה, ושניהם לא ענו גם לנו, לחברי מועצה מהאופוזיציה, לשאלה הזו. לא ברור לנו כמה זמן העונש הזה לאותם מפגינים. זה בניגוד להוראת החוק, מותר להוציא אדם מישיבה, אסור למנוע ממנו מראש. אי אפשר להעניש על פשע לפני שהוא בוצע. אני לא אצא בחוצה, מותר לי להיות פה. מותר לי להיות פה, זה ברור לכם, אני אזרחית של המדינה הזאת. זה אלימות, רבותיי, זה אלימות, בושה לחרפה, תעזבו אותה, תעזבו אותה, לא, תעזבו אותה.
הקב"ט, תן לי להיכנס. מה זה, למה אני לא יכולה להיכנס? מי זה החליט? אני החלטתי. את לא יכולה להיכנס? למה לא? הזמנו לך משטרה כרגע. מי אמר לך? למי? למי? זה לא חושב שאת לא נכנסת, זה ישיבה. למה? אבל למה? תגיד למה? כי את מפרת הסדר. מה איפה? איך איפה? אסור לגעת בה, איפה אנשים מהמועצה? אסור לגעת בכלל. מי אתה שתיגע? זה שוטר? מי אתה? לא, אני לא מוכנה לבוא איתך, מה פתאום? אני פה, זה זכותי. חבר'ה, אנחנו לא מדינת משטרה. אולי תקשיב לה. אולי תקשיב לה. זכותי להיות פה. לא, אני לא רוצה לדבר בהרבה. אני רוצה לקחת אותך רגע לצד, להכניס לך מכות ולהשתיק אותך. אדוני השוטר, זה שטח ציבורי. תני לי, איפה אנחנו? איפה אנחנו? למה לא נותנים כלב שמירה של דיקטטורה? למה לא נותנים לתושבים להיכנס? רון חולדאי חושב שהוא יחליט אם יש פה הפגנות ואם אין פה הפגנות וגם מי יהיה וגם מי לא יהיה. זה לא יכול לעבור. ומה יעשו עם זה בכנסת? בכנסת עם השתוללות של ראש עיר? השתוללות של ראש עיר זה נושא חשוב לדיון בכנסת ונמצא את הדרך לדון. הסרטון המלא ניתן למצוא ביוטיוב ובאתר הטלוויזיה החברתית. ולפני סיום ובאותו הקשר, ביום חמישי הקרוב תתקיים בבית העם בתל אביב הדרכה משפטית בנושא הגשת תלונה נגד שוטרים שהפנו אלימות נגדנו. חלקו הראשון של הערב יעסוק בפנייה למחש במובן המעשי, לאן לפנות ובאיזה אופן, למי כדאי לפנות ומה כדאי להביא. חלקו השני של הערב יעסוק באפשרויות נוספות במישור המשפט האזרחי שעומדות לרשות מי שנפגעו על ידי השוטרים, כגון הגשת תביעות קטנות. מומלץ להגיע. עד כאן סדר חברתי להפעם, להתראות בשבוע הבא.